להוציא את ערב בחירות. מלחמת עולם של החילונים לעקור את התורה בישראל, לעקור את השבת, לעקור תורה בישראל. בראשם ליבי ליברמן ולפיד, לעקור תורה בישראל. ואנחנו, מי שאוהב את התורה, מי שהתורה היא חשובה לו, הוא צריך להיות כמו אש להבה, אש שוקדת. אש שוקדת, איך יכול להיות שתפגעו בתורה? אני אלחם בשביל אבא שהוא במים, ללכת מאחד לאחד להשפיע לשכנים, לחברים מהרגע הזה, לא לחכות, לא לחכות. לרד לכל אחד להצביע למען תנועת ש"ס, שמהר הרב יוסף מסר נפש עליה. ועכשיו, מי עומד בראש תנועת ש"ס? להבדיל. מרן נשיא למועצת רבי התורה, הרב שלום כהן, מורי ורבי שלמדתי איתו בישיבה. אגב, אבא שלו היה ילד ילדים, היו מתים. עד שהוא חלם את הרשע של רבי שלום שרבי. אמר לו, אמרו לך, בן תקרא לו שלום? זה הרב שלום כהן. אמרתי מה זה? וזה הרב שלום כהן, השם ירחמיו. הוא עמוד האש בראש המחנה. איש אמת, תראו בבחירות, כל בחירות הוא בוכה בציבור, הוא בוכה. הוא בוכה, מה יהיה עם התורה? עומד בציבור ובוכה. תראו לי במפלגה אחרי מישהו בוכה. ואנחנו נשאר כאן אדישים ונשאר בשקט, צריכים להפוך את המדינה עם כל העוצמות שלנו, עם כל הכוחות שלנו, להפוך את המדינה אבן על אבן, אבן על אבן, זה את המדינה, תורה ותורה ותורה. אני אמרתי, אני רוצה לך, משיח כבר כאן, תראו לעצמכם, יבוא משיח, ואנחנו נתבייש! הסבלתי למשלה חילונית. תדע לך, כל מה שמשלה החילונית הזאת, תעשה חילולי שבת ועבירות מדינה שלמה, אתה מכניס את הרבים, אתה תעניש על כולם. אדם נותן יד לש"ס, כל תלמוד תורה, כל ישיבה, כל מקווה שלנו, יש לך בזה חלק? הסודיות שקטים!